Chucky 27, escuchen esto, para toda mi familia ya. Yo, תשמע, עסקתי מכלום, הפכתי לסיפור, כולם רצו לזוז אחורה, אבל אני עובר את הקיר אחי, לא מחפש עזרה, אין לי צורך נתונים, אני נחת הרב, איך תגיע לפסגות, שעות באולפן, אין לי זמן לבזבוזים, כל מי שדיבר עליי היום שומע אותי ברמקולית, קודם את המשחק כמו פורטת בצד, יש לי מה לגב אבל הראש מעל המים בשלווה, אין עליי לחץ, אין עליי פרחה, אם לא ניסית, איך תדע מה קורה בסוף הדרך, רק עולה לא נופל כמו דיר באוויר, מי שהיה סקפטי היום מחפש לי לשיר, מי שהיה סקפטי היום מחפש לי לשיר, חיים על הכתב, לא יוצא לרגע, מתכוון, רואה לכל הרכב, לא יודע, נולדתי לעלות למצב שאני נופל, תן לי רק מיקרופון ואני שוב אוכל את המבחן, בקהל אחי, חיים על הכתב, לא יוצא לרגע, מתכוון אחי, רואה לכל הרכב, לא יודע, נולדתי לעלות למצב שאני נופל, תן לי רק מיקרופון ואני שוב אוכל את המבחן, תשמע, לא נולדתי עם זהב בכיסים, אז כל שקט שעשיתי זה דם בידיים, לא רואה את מתחרים, רק אני מולם מול עצמי במטרה ברורה, להיות תמיד בפיק, לא צריך תירוצים, רק נתונים על הדף, כל לילה כותב שורות שופרות מציאות חד משמעית, מי שזלזל היום בא לי לחוציה, אני לא שוכח כלום, זוכר מי היה כאן, שנים של עבודה, אין קיצורי דרך, מי שלא מבין את המשחק, נשאר בלי ערך, אני במאופן, כמו סופה של חורף, לא מחפש מסה, רק יצירה בלי חרטות, תשמע, רק יצירה בלי חרטות.